כן, אנחנו נמצאים בפרשת אחרי מות קדושים. נקרא קטע מסוף פרשת אחרי מות, ונסביר בעזרת השם בה. ושמרתם אתם את חוקותיי ואת משפטיי, ולא תעשו מכל התועבות האלה האזרח והגר הגר בתוככם, כי את כל התועבות האלה עשו אנשי הארץ אשר לפניכם, ותטמע הארץ ולא תרמי הארץ אתכם, ותמחם אותן כאשר קרא את הגוי אשר לפניכם, כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה ונחרטו הנפשות העושות מקרב עמם, ושמרתם את משמרתי לבלתי עשות מחוקות התועבות אשר נעשו לפניכם, ולא תטמאו בהם, אני אדוני אלוהיכם. אנחנו רואים בסוף פרשת אחרי מות קדושים, שזה שני פרשיות מחוברות, שהקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו. ממה מזהיר אותנו הקדוש ברוך הוא? מכל התועבות אשר נעשו לפניכם. כל העובדי העבודה זרה שהיו פה בארץ, בארץ כנען, היו עובדים עבודה זרה, היו עושים התבוללות, היו עושים עריות, היו נשים שאסור להם, עושים כל מיני דברים. אומר הקדוש ברוך הוא, תיזהרו, אל תטמאו בכל אלה, כי בכל אלה נטמאו הגויים, ותטמא הארץ ויפקוד עוונה עליה. כל הארץ נהייתה טומאה, הארץ, הקרקע טמאה. כשעושים דברים לא טובים, עושים תועבות, יש עריות, יש איסורים רחמנא ליצלן שעושים, בני אדם מטמאים את הארץ. עד כדי כך שבוע שעבר קראנו על פרשת מצורע, שהבית, כשהוא דיבר לשון הרע בתוך הבית, הבית כולו טמא. ראיתי איזה מפרשים אחד, מפרשים שמסברים ואומרים, שאם אדם נמצא באיזה בית, ובבית הזה עשו עבירות, לא כדאי שיגור באותו בית. עדיף שימצא בית נקי. שחדש, ככל שהוא יותר חדש, יכול פחות עבירות נעשו בו, דברים שהם אסורים, אז צריך מאוד מאוד להיזהר. עד כדי כך שכל הארץ נטמאה. לכן, אם מטמאים את הארץ, אומר הקדוש ברוך הוא, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי, ולא תעשו מכל התועבות האלה. כל התועבות, הכוונה שעשו לפני כן, כל הגויים שהיו פה בארץ. האזרח והגר הגר בתוככם, כי את כל התועבות עשו אנשי הארץ אשר לפניכם, ותטמא הארץ, הארץ נטמאה, רבותיי. זה פסוקים מפורשים בתורה, שהארץ מקבלת טומאה, ואז מה קורה? שימו לב מה פרשה, מה כתוב בתורה הקדושה, ולא תקי הארץ אתכם, חיית חיה, מקי, כמו שאדם מקי, מאכל למאכל לא טוב, מאכל מקולקל, הוא מקי אותו. ככה הארץ הקדושה. זה ארץ הקודש. אי אפשר לעשות תומות בארץ הקודש. אי אפשר לבוא ולחלל שבת בפרסיה בארץ הקודש. ארץ קדושה. אי אפשר לעשות כל מיני עריות, כל מיני תומות בארץ הקודש. אומר הקדוש ברוך הוא, כשמטמאים את הארץ, הארץ מקיאה את יושביה. כולם רוצים חול, ללכת, לחול, ללכת לכל מיני מקומות. לחוץ לארץ ולכל מיני מקומות. למה? הארץ לא יכולה לסבול. לא יכולה לסבול שעושים עליה תומות כאלה. כי את כל התועבות שנעשו לא עלינו נחרטו הנפשות. ושמרתם את משמרתי, אומר הקדוש ברוך הוא. ושמרתם להזהיר ולא תטמאו בהם. אני השם אלוקיכם. ולא תטמאו.
אני השם אלוקיכם. שימו לב, אומר הרש"י הקדוש. ואם תתאמיו בהם, ואם עם ישראל יתאמו בכל התועבות, ויעשו כל מיני שטויות ותועבות, אומר הרש"י, אם תתאמיו בהם, איני אלוהיכם. אני לא האלוהים שלכם. שמעתם דבר כזה? רש"י אומר, רבותיי, אני קורא לכם פסוקים, מה אלוקים אומר, מה אלוקים מדבר איתנו. אנחנו מדברים על קורונה. מדברים למה אלוקים הביא קורונה. למה אלוקים הביא שואה. למה ולמה. זה רק יודעים לשאול שאלות. אבל תשובות לא רוצים. לשאול שאלות כן. כשבאים ולתת תשובות, אף אחד לא רוצה לשמוע, סותמים את האוזניים. אטרש, מה קייסמה? מה אתה אומר? למה? אתה בא להגיד תשובות, לא, לא, דלק, זה לא, זה הדתיים, אתם אשמים. רבותיי, מי שאשם, אני לא מאשים אף אחד. זה אנחנו, כולנו. נגועים, כל מיני עבירות יש. יש עבירות גדולות, יש עבירות קטנות, יש לשון הרע. הבית מקבל צרעת. הקירות מקבלים צרעת. כשאדם מדבר לשון הרע. כמה אדם צריך להיזהר? זה מה שאומר לתורה הקדושה. לא תעשו משמרתם את משמרתי ומכל מחוקות התועבות אשר נעשו לפניכם ולא תתאמו בהם. אני השם אלוקיכם. הוא אומר, מה נע יש לי בכם ואתם מתחייבים כליה, לכן נאמר, אני השם אלוהיכם. הקדוש ברוך הוא השתבח שמולדו אבא. הוא אוהב אותנו, הוא רוצה לדאוג לנו, הוא רוצה שיהיה לנו רק טוב. אבל מה קורה לבן שסורר ומורה? כמה אבא צריך לתת לו איזה לטמות. פה קורונה, פה רמת, פה ככה, פה טילים, פה כל מיני פגזים, וכל מיני... מפחיד אותנו הקדוש ברוך הוא, למה? לא בשביל שהוא שונא אותנו, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הוא רוצה לטובתנו. שנחזור אליו בתשובה ונקיים את מצוותיו, ונחיה חיים טובים ומאושרים. חיים של שלום, חיים של פרנסה, חיים של בריאות. לא צריך בתי חולים, לא צריך בלינסון, לא תל השומר, איך היא לא, מה אין רז? אין. למה? אנחנו עושים רצונו הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, נותן לנו בריאות, נותן לנו פרנסה, ייתן לכולם בריאות ופרנסה, באורך ימים ושנות חיים, ושלום יוסיפו לכם, וכן יהיה רצון ונאמר, אמן. אמן, חזק וברוך.